היי, שלום לכולם. ריקוד בשם בית המרזח, שכתב והלחין אבי דור. אנחנו מתחילים עם הפנים למרכז, חלק ראשון. פתח, אחורה ודלג, אחת סקל לפנים, פתח, אחורה ודלג, אחת לפנים. בלנס מצד אל צד, דרוך, סקל לאחור, אחורה ושתי דריכות. עד כאן היה החלק הראשון. הוא נרקט פעמיים, בסיום החלק הראשון יש קטע מעבר, עם רגל ימין לכיוון מרכז המעגל, דרוך, מהר מהר, דרוך, מהר מהר. חלק שני, על קו המעגל עם הפנים למרכז, 1, 2, 3 וגב למרכז, פנימה בימין ושהייה, לאחור ולפנים החוצה. עדיין כתף שמאל למרכז, תימנית ושהייה, קפוץ 2, 3, עם הפנים למרכז שתי תימניות, אחת בימין, אחת בשמאל, לאחור 2, 3 ותימנית לאחור. פנימה עדיין למרכז, חלק אחרון, דרוך, שתי מחיות בשמאל, שתי מחיות קדימה ואחורה וקפוץ לאחור, אותו דבר החוצה, שמאל שתי מחיות, קדימה ואחורה וקפוץ. רק בסיום החלק הזה אנחנו מבצעים בלנס על מנת להתחיל את כל הריקוד מההתחלה. למעשה הבלנס הזה נרקד פעם אחת אחרי סיבוב אחד שלם. בית המרזח, בבקשה. אנחנו יושבים בבית המרזח, שותים כוסית